בוקר טוב עם ישראל, יום חמישי לסדר פרשת בחוקותיי. הנה היום אנחנו ביום ההילולה של רבי שמעון בר יוחאי, וגם כמו אתמול נזכיר שבפרשת השבוע של בחוקותיי יש לנו את כל העניין של עמל התורה, ומיד צמוד לזה כל הברכות הטובות, כל ההשפעות הטובות. ברכה בפרנסה, ברכה בביטחון, ברכה בכל מכל כל, בבריאות ובמה לא, והכל עקב, הכל עקב דבר אחד, לימוד התורה בהתמדה, שתהיו עמלים בתורה. שמעון בר יוחאי הביא שפע לעולם, כל ימיו אשר היה עוד הקשת לא נהיה, לא היה קשת בעולם, לא נראתה הקשת בימיו, כי הקשת מסמלת בר מינן, עניין של חורבן, עניין של מבול. אבל שהצדיק הזה היה בעולם, לא נראתה הקשת. כי לא היה עניין חס ושלום להביא מבול. כי צדיק יסוד עולם. כל הברכות באות כתוצאה מן התורה. חס ושלום בר מינן, להפך כל הקללות המופיעות בפרשת השבוע, שהשם ייתן אותם על ראש אויבינו ושנו אוכלנו ומבקשי רעתנו. כל אלה עקב המציאות של מה שכתוב בפסוק, אם בחוקותיי תמאסנו חס ושלום. מרשי שתהיו שיש חס ושלום, שלא תהיו עמלים בתורה. זאת אומרת שזה באמת, רבותיי, מציאות חיים. שהולכים בדרך התורה, זה ברכה. שלא חס ושלום עוזבים את התורה, המציאות היא כללה. המציאות היא נוראה. לכן, כל אחד ואחד מאיתנו ייחוס בדרכי הצדיקים, דרכו של רבי שמעון בר יוחאי וחבריו, שעמלו ועבדו את הקדוש ברוך הוא ללא לאות, בלי פשרות, בלי תירוצים ובלי קושיות. אז, כאשר האדם מתנהג כך, מתי האדם הזה מגיע לשלוות חיים, לשלמות בעולם הזה ובעולם הבא? יהי רצון שבאמת נזכה ללכת בדרכי הצדיקים. זכותם יגן עלינו, זכות רבי שמעון בר יוחאי עליו השלום, יגן בעדינו ובעד כל ישראל, ויתקיימו בנו כל הברכות שבתורה, כל הקללות יושמו על ראש אויבינו ושנאינו ובקשי רעתנו, אמן ואמן.